וכן לאמור, שאלה אותה מטרוניתה, סתנה שמעון בן שטח, בשבילכם קהל חדוש, תזכו לשנים רבות, נעימות טובות. נכון, הכרוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, אבל כן, כתוב, כי ששת ימים עשה השם את השמיים, מה עושה מאז? זה מתאים לה, לגויה. חושבת שכרוך הוא ברא, בזה הוא סיים. היא לא יודעת שכרוך הוא צופה ומביט על כל תנועה, על כל פעולה, המחדש בטובו בכל מעשה בראשית. בקיצור, מה הוא ענה לה? ידוע, מדבק זיווגים. היא חשבה רק על ענייני נישואים. אמרה, מה, זה צריך לזה להתעסוק הרבה? למה את חושבת זה יותר קל? אמרה, תראה רגע. הביאה אלף, נקרא לזה צעירים מפה, אלף זה, תבחרו. כל אחד חטף זה, ראית תוך כמה דקות? אמרה, תחכי לאט לאט, נראה מחר, מחרתיים. חזרו אחרי יומיים, זאת לא רוצה, ההוא לא רוצה, לא מתאים, אמרה, תורה? ברוך הוא מתאים וזה זה. זה על דרך הפשט, שמה שהבינה מדבק זיווגים זה רק ענייני נישואים. למה ענייני נישואים נקראים זיווג? מלשון חיבור. אז גם מתי הגיע הרב גזית, ואת מי הרב גדעון יזמין, ואיזה שעה. בתחילה אמר לי בעשר, אמרתי בעזר השם. אבל הקדוש ברוך הוא משנה עתים החזרים. אז לא, אין מקרי שמזווג מי זה ראשי תיבות, מכובדנו גדעון מזרחי. כל השנה פה הוא עוסק בפריה וריביה. לא רק המצווה הראשונה היא פריה וריביה, גם המצווה האחרונה, מה היא? בעתמה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל. אז הבן איש חי מקשר את זה, שמה שהמצרחנה כתבו לכם את השם ללמדה, זה גם פריה ורביה בלימוד התורה. רבי גדעון, ברוך השם, יושב, לומד, הוא לא מסתפק בזה. נוסף למה שהוא לומד, פריה ורביה. לפרוס, לזכות את הרבים, אם בכל ימות השנה, ובפרט בימים טובים. שלא ניתנו ימים טובים לעם ישראל, רק כדי לעסוק בהם בתורה. אומר הבן איש חי, זה שאמרנו היום בכתר, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית. אנחנו בחודש ניסן, חודש הגאולה, ונזכר תמיד בעזרת השם וקרוב לגאולה, במה זה תלוי? אחרית כראשית. הדרך הפשט, ראשית הגאולה ואחרית הגאולה. אבל הבן איש חי מסביר אחרית, המצווה האחרונה בתורה, כתבו לכם את השירה הזאת כראשית, פריה וריביה, לפרוד ולרבוד, להוסיף כהנה וכהנה, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית בעזרת השם. ובפרט שהגואל הראשון, מי היה? משה רבנו, עליו השלום, הוא גם יהיה הגואל האחרון. כותר רבנו חיים פלאג'י עליו השלום, ושים מנח, משה רבנו, גימטריה, משיח בן דוד. אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. מי יגאל אותנו בגאולה האחרונה? מי שיגאל אותנו בגאולה הראשונה? ממשה רבנו, ובגימטריה, משיח בן דוד. מתי בעזרת השם? כל יום אנחנו מחכים ומחרים, אבל ידוע מה שאמרו אותנו, בניסן יגאלו ובניסן עתידים להיגאל. וסימנך, מה הרמז על חודש? אפשר מים, כן. בניסן יגאלו ובניסן עתידים להיגאל. וסימנך, החודש הזה לכם, ראשי תיבות, גימטריה, כל המילים, החודש לכם, משיח בן דוד. אז אנחנו בחודש הגאולה, בניסן הגאולה, ועוסקים בתורה שנתן לנו משה רבנו עליו השלום, וזוכים לפרוד וללבוד,
בעזרת השם כבר יזכיכם ויזכינו לגאולה שלמה בקרוב. אמן. אמרנו שבתפילה אנחנו אומרים מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. את יום חג המצות הזה, התורה קוראה לחג הזה מצות. אנחנו יותר משתמשים בשם חג פסח. ידוע שאחד ההסברים שהעם ישראל משתבח בקדוש ברוך הוא, בראש של העם, תראה כמה אתה אוהב אותנו. מספרים שיהודי אחד שהתכונן לחג וקנה את כל מצרכי המצות והיין ומה לא, אבל יודע שיש עוד מצווה, מועדים לשמחה. הלך לכל הסופרים, חיפש בכל המדפים, לא רע, לא במבצע ולא זה, לא מוכרים שמחה. אז איך יהיה אפשר לעבור לחג זה? ככה קראתי באחד האגדות, הלך לגאון הרב שך, עליו השלום. אמר לו, כבוד הרב, תכף חג מתקרב, ואיך הוא יזכה לקיים את המצווה של שמחה בחג זה? אמר לו, אל תדאג, כשתתחיל תפילת 18 של החג, מה אנחנו אומרים? אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו מכל הלשונות, וקרבתנו מלכנו לעבודתך, ושמך הגדול והקדוש עלינו קראת. אי אפשר שלא להגיד את המילים האלה, להתבונן בהם, ברוך הוא בחר בנו, ברוך הוא אוהב אותנו. אומנם אנחנו אומרים את זה כל יום, פעמיים באהבה, אהבת עולם ולשלמך אהבת, הבוחר בעמו ישראל באהבה. הנה היום זכינו לעלות לתורה, ארבעה ככל המועד אשר בחר בנו גם בלכות לתורה, אבל לפעמים מתוך שגרה, אז כבר, אבל פה מזכירים, אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו על כל הלשונות. בתקופה שלנו הקב"ה מראה לכל העולם כולו ובפרט לנו כמה רומם אותנו על כל הלשונות של אומות העולם. במה? עד שהסתיימה אחרי שנים אותה מלחמה שהייתה בסוריה, הוא עוד עומד על תילו, אם הוא לא יותר גרוע מפרעו, אותו נשיא סוריה, באיזה כלים, באיזה מלחמות, נגד מי? נגד האזרחים שלו, נגד האזרחים שלו והכל זה זה זה. ונעו ברוסיה. ועם ישראל, רק שומע דבר כזה, מושיט את עזרתו, בתי חולים שדה. אשרי השלחים של הרבי מחב"ד, איזה קידוש שם שמיים עושים, שהם שמה באותם הקהילות, שתמיד מנהיגים אותם, ובפרט במצב הזה, מן המצר קראתי יענה לי במרחביה, וללכת בתי יתומים וכן הלאה, ולעלות את מי שאפשר לעלות. אחרים אומרים, יש פליטים, תעלו, תביאו אותם לתל אביב, נהיו אוהבי אנושות, רק שלא ישנאו יהודים, להביא עולים ועולים, גויים וגויים וכן הלאה פה ושם. אז זה רוממתנו מכל הלשונות, איך עם ישראל מתמודד כאן בארץ ישראל עם כל הדברים שעם ישראל מתמודד איתם. אבל אחד ההסברים, מה זה מועדים לשמחה, זה הזמן שהקב"ה נותן לנו הרבה כרטיסי שמחה. מי שרוצה להיות שמחה כל השנה, זה הזמן. כמו שבראש השנה טוב לאכול דברים מתוקים, שתנו שנה טובה ומתוקה, טוב שלא לישון בראש השנה, כדי שלא יהיה לו מזל ישן כל השנה. אז אם רוצים מועדים לשמחה, ודאי קודם כל צריכים לשמוח, כל שכן שלא צריכים להיות עצובים. מה גורם לאדם לא פעם לעליכם שהוא נמצא בעצות? דרך אגב, מספרים על יהודי, ברוך השם, כמה קרצף את הבית, כמה טרח, כמה יגע,
הוא כמה הידר במצוות, כשהגיע לבית הכנסת, רב, הרב ראה אותו, אמר לו, יש חמץ עליך. הרב חד ושלום, הנה זו חליפה חדשה, וגם לפני שלבשתי, בדקתי בכל הכיסים, לא רק במעיל, גם במכנס, גם בחולצה. אומר, לא, לא, אין חמץ בבגדים שלך. יש חמץ בך? אוי ואבוי, מה? אומר, למה נכנסת לחג עם פנים חמוצות? אז יש חמץ שאסור לאכול אותו שבעה ימות חג הפסח. אבל מה זה אומר להגיד לנו? של כל השנה נזהר מפנים חמוצות. תמיד נהיה בשמחה. אבל יש דאגות. איזה דאגות? ברוך הבא. דאגות של הפרנסה עליכם. חושב שהוא המפרנס. חושב שהוא העובד. ככה ראיתי על הפסוק בהלל, אמנם היום אמרנו אותו בדילוג, עצביהם כסף וזהב מעשה ידי אדם. עצביהם שם מדובר על עבודה זרה. אבל הדרך החסידות, עצביהם, אם אתה רואה מישהו עצוב, ממה הוא עצוב? מכסף וזהב. נכון, יש הרבה הוצאות. מעשה ידי אדם, למה הוא עצוב? חושב שהוא המפרנס. הוא שוכח את הבחור, הוא עזר לי את העולם כולו וזה. לכן מישהו אמר לי גם כן, גימטריה יפה מאוד. אני! הוא רואה את עצמו אני. דרך אגב, אורי, אכלת בליל הסדר מצה, איך נקראת? לחם עוני. זה לחם עוני? תגידו לי. ראיתם לחם שמוכרים כמה עשרות שקלים, אם זה עבודת יד, ואם זה אחרי חצות היום, איזה הידורים שבדורים. אז מה זה לחם עניה? לחם שעונים עליו. כל שבת, כל חג, נותנים נטילת הדיים, אין קידוש אלא במקום סעודה. ופה מביאים את הקערה מראש, בשונה מכל השנה, שבתות, האיש, האישה, היא המכינה, את הקערה, את השולחן. אבל לסדר, מצווה בעל הבית, הוא, מה זה הקערה? מביא רבנו חיים פלאג'י עליו השלום, יש מנהג, וראיתי יותר אחינו, המרוקאים מקפידים על זה, מעבירים את הקערה על כל ראש, כל אחד ואחד. מה הקערה הזה? יש בה מניין. איך מניין? שלושת המצות זה כבר שלוש. מה? זרוע וביצה כבר חמש. מרור, מה אחר כך? חרוסת וכרפס, כמה נהיה? כן. עם החזרת תשע. אנחנו רוצים חזרת ירק אחר, אבל זה לא העשר. עם הקערה. למה שמים את הדברים לא בשולחן? קערה? קערה דבר זה, העשר זה שפע. מעבירים את זה על ראש כל אחד ואחד, שיהיה לו ברכה, רפואה, בכל משאלות ליבו, בכל התחומים כולם, שזה דבר גדול וחשוב עד מאוד. אבל צריך לזכור שאותו אני, הוא חושב שהוא לא עובד מספיק, שהוא זה. מה מזכירים לו? בואו נעשה גימטריה. מספר קטן, עין זה שבע, נון זה חמש, כמה נהיה? 12, יוד עוד אחד, כמה נהיה? 13, מה זה? אחד, איך אמרנו? אחד, מי יודע? אחד, מי לא יודע? אחד שבשמיים ובארץ, אם זה מה שהקב"ה יקציב לך, תשמח בזה. תתפרש, שהקב"ה ירחיב לך, הם מן המצא קראתיה, ענני במרחביה. אדם ודאי העני לו עליכם, ודאי שלא יאשים כלפי מעלה, ריבונו שלנו, למה אתה עשיר עשרת ואותי לא, וכן הלאה. איך אמרנו היום בהלל? השם מוריש ומשפיל. משפיל הכל בינו. ועשיר, כמה זה בגימטריה? עוד הפעם עין שזה שבע, שין שזה שלוש, כבר נהיה עשר. יוד ורש, כמה זה נהיה? 13. העשיר, איך נהיה עשיר?
אז תשאל איזה חבר'ה מה הוא, איך הוא משקיע, איך הוא עושה את זה. הוא שליח של הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו. ברוך הוא, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. ואם נחבר את ה-13 של העני ואת ה-13 של העשיר, כמה זה בגימטריה? 26! היו כבבקה, יוצא שהחג הזה בא לחזק אותנו באמונה, לכן המצה נקראת מחלה דמהמנותה, לכת שמחזק את האמונה, השתבח שם לעולם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אתם רואים, זו הברכה. הכל, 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 הכל נהיה בדברו. ואם הכל נהיה בדברו, כמה אנחנו צריכים לא להתייאש ולא להיות עצובים. יש לנו אבא שבשמיים. יש לנו על מי להישאר. והנה, מה עם ישראל מתמודד בחודש, חודשיים האחרונים, ועליכם, באר שבע, חדרה, בני ברק וכן הלאה. מה זה בא להורא אותנו? להזכיר לנו, תראו, עם כל הצונאים הגדולים האלה, שאם חושבים להעזר בהם, בקולות שלהם, להישען עליהם, אוי לנו שלכך הגענו, אבל הם מראים להם מי הם ומה הם, מה עשו בכותל באותם אבנים ודברים אחרים. אבל כבר הוא מראה לנו ש-70 זאבים רוצים לטרוף את הכבשה הזו, וכבר הוא שומר עליה. זה שאמרנו אחד הקטעים בהגדה והרמנו את הקוץ, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. איזאת היא ההבטחה, השבועה, האמונה, היא שעמדה לנו ולאבותינו, שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אפילו בשנתיים האלה שעם ישראל התמודד עם הנגיף הקטנטן הזה, הזהיר הזה, מה שכל אומות העולם, כל יושבי תבל וכן הלאה, זה. בחסד גדול, ברחמים גדולים, כי לעולם חסדו, יאמרו גאולי השם, זה הפרק שאנחנו אומרים בחג פסח, אשר גאלם מיצר, השתבח שם עולם. ואם חשבנו שברוך השם, הנה אנשי המדע, אנשי נבואה, הביאו איזה חיסון, אז אנחנו רגועים, הופ, נגלה שנייה, הופ, אפילו שנייה אחת אי אפשר שלא לזכור את עזרתו, את ברך שתבח שם עולם. לזה אנחנו פונים אליו ומתפללים, פונים אליו שהכל תלוי בו. אז אם הכל תלוי בו, אז יש לנו מי ששומר אותנו, מגן עלינו, מחיה אותנו, משמח אותנו. רק מה צריך? לבקש. ריבונו של העולם, אהבת עולם ושמחה אהבת, כן תחוננו אבי נחמן, המרחם, רחם מעלינו. אבל כדי שנזכה בקדק ואנחנו מרחם עלינו, תן בליבנו בינה להבין. אין דבר שמגן על עם ישראל יותר מלימוד התורה. זה בגלל שעדיין אלה שלא יודעים שלא זה, ומעוררים לעליכם דינים, כמה לומדים, חושבים שבני תורה כביכול מתחמקים משירות של 3 שנים, לא שאנחנו מזלזלים, מקריבים את חייהם, מקריבים את זה. ובני התורה לא מגויסים 3 שנים, לצבא קבע. מה? יושבים ולומדים 10-12 שעות אם לא יותר. סדר בוקר, סדר צהריים, סדר ערב, משמרות הלילה. התורה היא המגנה. היה לפני 90 שנה. שהיה פה קומץ קטן, בטח לא ברמות, בעיר העתיקה, והם היו רבים, עוד תחת שלטון הטורקי והבריטי, והלכו עם ישראל חלק זה, להתנדב למחתרות בדברים אחרים. עכשיו גם איזה יהודי, ללכת, להתנדב לאחד המחתרות. אבל השלב, מתייעץ עם רב, ורבה של העדה החרדית בירושלים באותה תקופה היה, הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד עליו השלום.
מלוא הרב לאור המצב, הוא נראה שהוא נאלץ להתנדב לאחת הארגונים. רק הוא מתלבט לאיזה ארגון, לארגון אצל או לארגון הגנה. מלוא הרב גם וגם. מלוא מחילה, אולי לא הסברתי, חושב שיש שני ארגונים. זה ארגון, אומר, הבנתי. ומה התשובה? גם וגם. הרב, איך אפשר? אומר, התורה אגונה מגנה, אצולה מצלה. התורה זה גם הגנה וזה גם עצת. אמנם עכשיו חול המועד ומועדים בשמחה, אבל אי אפשר שלא להביע את הכאב, את הצער. איזה גדול תורה הלך מאיתנו. איזה תורה עמדה לו, שהגנה לו, וראינו מה זה כוחה של תורה. התורה מגדלתו, מרוממתו, רב חיים קניבסקי עליו השלום, כמה שברח מן הכבוד, כמה שהיה צנוע. אבל מה? מתמיד, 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 שקדן, שקדן, שקדן. כל ערב פסח, איזה סיומים. איך היה מספיק את הכל? אתם יודעים שהוא היה ממעט בדיבור. לא ראינו שהוא נותן שיעורים, לא שמענו. אבל עצות, ברכות, אבל לעצמו, לעצמו, ישב למען הזה. די, היה שתי המילים שלו. ברכה והצלח. אחר כך עשה חשבון, לפי מספר אלה שבאים, אז ברכה והצלחה, זה לוקח ממנו עוד כמה שניות, שהוא לומד פחות. אז אפשר לחסוך, כמו רבי יהודה, שנתן לו עליכם להבדיל בעשר המכות, ראשי תיבות, דצח עדש באחר. שם מה החידוש שנתן בהם סימנים? לשמור על הפה. אל תגיד דם שלא בעיות בדם. אל תגיד מכת חושך, אל תגיד מכות בכלל. לכי המבר שזו. ורב חיים קניבסקי עליו השלום. משמירת הלשון הנקייה והתאורה שהייתה לו, אפילו ברכה והצלחה, עשה מזה ראשי תיבות. בוהה, בוהה. למה? יהיה לי עוד דקה ללמוד. מה החג הזה קהל קדוש ונכבד? נכון, בליל הסדר, והוצרתי אתכם, והצלתי אתכם, וגאלתי אתכם. מה עם הלשון הרביעית? ולקחתי אתכם לי לעם. מתי זה היה? בשבועות. דהיינו כל המטרה של עם ישראל שיצאנו מצרים, ברוך הבא מורנו ורבנו, מזכה הרבים, חיכו ממתקים וכולו מחמדים. ברוכים הבאים. חסים, אני אסיים. אז ולקחתי אתכם לי לעם, זה זכותה של תורה. לימוד התורה. אז כותב רבנו חיים פלאג'י עליו השלום, החג הזה נקרא חג המצות. למה? מה היא מצה? מם צדיק ה' בגימטריה 135. עם שלושת האותיות 138. גימטריה לקח. מצה זה תורה. כי לקח טוב נתתי לכם. אחרי ולקחתי אתכם לי לעם, זה היה בחג השבועות, ראיתי שהביאה ילקוט עוד בפסח, במצרים, קיבלנו את התורה. לא רק שקיבלנו את התורה, אפילו עשינו את ליל הסדר הראשון לאכול קורבן פסח במצרים, הרי צריך בירושלים. כותב התרגום, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, הביא את נשמות עם ישראל, ואיך כתוב שמה? זכור את היום הזה. איזה יום שיתם, מה? באותו יום קיבלנו תורה. איזה תורה? לא מה שקיבלנו אחר כך במעמד על סיני. קיבלנו בנפש, בנשמה, בדיוק כמו העובר שמעירה אמו. העובר במעיר אמו במלאך, מלמד אותו תורה, ואחר כך משכח את כל לימודו. אדם ישאל,
אז למה לימד אותו? למה למדנו במצרים, ואם אחר כך זה נשכח, וצריך ההכנה לקראת חג השבועות הזה? לו אותו תינוק לא היה לומד תורה בימי אמו, איך הוא היה נמשך אחר כך לבוא ללמוד תורה? זה נמצא בכוח של הנשמה שלו. תודה רבה, עם ישראל, אשריכם ואשרי חלקכם. למה מתכונן לחג השבועות? לקבל את התורה, מתיקותה של תורה, זה משום שקיבלנו את זה, זכותנו את זה, עוד ביותנו במצרים, כמו כל נתן תורה. אז לקח, גימטריה 138, כמניין תורה. אבל אנחנו אומרים על תפילת חג גם מצות, כי יש לנו שתי תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. לכן לקראת חג השבועות נזכה להביא את שתי הלחם. מהם הלחמים? שתי התורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. כך כותב רבי יצחק פלאג'י עליו השלום. ומה הכהן עושה עם הלחם? איך קוראים לזה? לחם תנופה. מה זה תנופה? תנופה, אותיות, תורה, נביאים וכתובים, פה, תורה שבעל פה. אני חושב שכבר קצת באיזה מלחם, אומר רבינו חיים פלאג'י, אם תזכו, נרצה לזכור כמה פרקי משנה. רב חיים עליו השלום. כמה פרקי משנה, כמה מסכתות. בבלי, ירושלמי זה, כמה יש, אני אגיד לכם את זה, 524. טוב, אין פלא כי קראתי. אבל כדי לזכור, אומר הרב, שים מלאך, תלמוד בבלי. תלמוד בבלי בגימטריה, 524. זה תורה שבעל פה. אז כמה צריך ללמוד בתורה הן שבכתב, והן תורה שבעל פה. דרך אגב, בזה אמרנו בליל הסדר, תשעה, מי יודע? תשעה ירחי לידה. מה זה שונה מאומות העולם? כי להם אין מלאך שמלמד אותם תורה. ואנחנו זכינו ללמוד תורה בכוח, ועכשיו נוציא מן הכוח אל הפועל. אלא מה צריך? מי שיפעיל אותנו. בשחר נעורנו. אנחנו זוכים ושומעים את שיחותיו של הגאון, הן בעל פה והן מעל גלי האתר, ועכשיו נזכה לשמוע.